היי לכולם ויום שלישי שמח, מי שצופה בי בערוץ הוולוגים שלי מכיר את הסאגה מאחורי הסרטון הזה. זה סרטון שאני לגמרי מצלמת בדקה ה-90 ואני הכי מתלהבת מלצלם אותו בעולם, ואני ממש מקווה שאני אצליח להפתיע כמה בנות, בעיקר אחרי כאילו ההשקה האחרונה שהייתה עכשיו עם ספרינג של המארזים, והיה לי מפגש של בנות בוגרות שבאו אליו גם בנות צעירות לראות אותי, ואחרי כל המפגשים האחרונים שהיו לי בשנים האחרונות ואחרי כל האהבה והפרגון והתמיכה, ואני באמת לא יכולה להסביר עד כמה אני מקבלת מכם כל כך הרבה. חשבתי שיכול להיות נחמד, יש המון המון בנות שמכינות לי דברים מטורפים למפגשים, שכאילו מביאות לי, תקשיבו, כמויות של מכתבים, זה רק הסטפה הראשונה שכאילו הוצאתי מהמגירה שלי, אני שומרת הכל, בחיים לא זרקתי כלום, ויש פה הרבה בנות ש... רשמו לי כאילו מלא ברכות ודברים מדהימים וזה, ובסופו של דבר השאירו גם טלפון, אמרו לי אם את עושה סרטון מתקשרת אלינו אז בבקשה תתקשרי אליי גם. אז אמרתי למה שאני לא אעשה את זה היום. בעצם אני מצלמת את הסרטון הזה ב-31 באוגוסט, זאת אומרת שמחר כולם חוזרים ללימודים, אז אני אתקשר לאחל לכולם שנת לימודים מוצלחת וטובה. הילדה הראשונה קוראים לה ענת טומסינסקי, אני מקווה שאני אומרת את השם שלך נכון. ענת היא אחת הצופות האדוקות שלי, כאילו ילדה שאני ממש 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 אוהבת. היא הביאה לי מכתב, אני לא יודעת מאיזה מפגש זה, אולי מהמפגש היה לי עם פלומרו בפתח תקווה, לפי דעתי פגשתי אותה יותר מפעם אחת, אני לא בטוחה, אבל היא מסוג הילדות שמגיבות על כל סרטון, על כל תגובה באינסטגרם, היא כאילו, היא ממש ממש ממש... לא יודעת, אני אוהבת אותה ממש, יש בינינו קשר ממש מיוחד, והיא גם השאירה פה מספר טלפון, אז אני חושבת שאני אתקשר אליה. אולי הייתי צריכה להטעין את הטלפון לפני זה. לירון? ענת! יאללה! אני רואה את הרגע שיימתי לדובר עם חברה שלי. נסיכה. מה לגעת? מה מילה? נסיכה, אין דברים כמוך. תגידי, מאיפה המכתב שיש לי שלך? יש לי מכתב... תחלת, כאילו מעטפת תחלת עם מכתב ורוד בפנים. מתי הבאת לי את זה? בפלורמר? כן, בפתח תקווה. בפתח תקווה? וזה היה הפעם הראשונה היחידה שראיתי אותך? כן. אז סתם דמיינתי לי בראש שראיתי אותך הרבה יותר מזה. לא, אני... אם הייתי רק שם, אם הייתי שאתה עשי עוד מפגש. אני גם מתה לעשות עוד מפגש. חלום שלי. נסיכה, יש לך משהו להגיד לסרטון? מלא, שאת הכי נסיכה בעולם ואין כמוך, וזכיתי להכיר אותך ולהיות שותפה שלך. אין דברים כמוך, אין דברים כמוך, תודה רבה רבה. ואני ממש זוכרת את השוקולדים שהגיעו ביחד עם המכתב הזה, נכון? היה על זה שוקולד כזה... משהו מגניב. שוקולד רוסי, האמת, הוא היה... כן, עם כזה בבושקה על הציור שלו, נכון? הוא היה באמת לחברה שלי, אדל, כשאני חזרתי מחול, אני רציתי להפיל אותו. אני דרכתי אותו בפרקית וחשבתי שזה פתיחות. לא, מה, הוא היה מהמם, הוא היה מושלם. אבל תמסרי לחברה שלך, אדל, שאני מצטערת שלקחתי לה את השוקולד, אני אקנה לה, חדש. הפתק שיש לנו פה, זה ממש לא פתק, זה יותר פוסטר הכי מושקע בעולם, תראו מה זה הדבר המהמם הזה. הוא מילדה בשם ליה מור, ויש פה טלפון. השיחה מועברת לתא הקולי. אוף ליה, אבל כל כך השקעת במכתב שלך. טוב, יש פה גם משהו סופר מושקע, זאת ממש חוברת מודפסת כאילו עם מלא מכתבים ועניינים. מיקה ונוגה, זה משתי בנות. יש פה את הטלפון של מיקה. שלום, מיקה? כן. מה קורה? בסדר. את מזהה מי זאת? לא. פעם היית במפגש שלי ונתת לי מספר טלפון. זאת לירון? זאת לירון. אני בעלם. חשבתי להתקשר להגיד לך שתהיה לך שנת לימודים מוצלחת ושתהני מלא. אומייגאד, תודה. אני בעלם, אומייגאד. נסיכה, מה את עם חברות? כן, אנחנו ביחד נתנו לך מספר טלפון. יש גם את נוגה?
לא, בבית. אז ממש ממש תודה על המכתב ותודה על כל ההשקעה, הוא מהמם. בכיף, תודה. את רוצה להגיד משהו לסרטון? כן, שאנחנו אוהבות אותך הכי בעולם. נסיכה, תודה רבה רבה. שיהיה מלא בהצלחה בלימודים. תודה. ביי נסיכות, ביי. נוגה תעני. הלו. שלום. הלו. נוגה? כן. היי, את מזהה מי זאת? לא. אני אתן לך רמז, לפני כמה זמן את היית במפגש שלי ביחד עם מיקה. אומייגאד. אומייגאד. אתם השארתם לי מספרי טלפון. אני לא מבינה. אומייגאד. נסיכה. יו. מה שלומך? בסדר, מה איתך? בסדר, אני מצוין. אני מתקשרת לכמה בנות להגיד להם שתהיה להם שנת לימודים מוצלחת ושיהיה להם כיף בבית ספר. תודה רבה, גם לך. תודה רבה, נסיכה. יואו. את מתרגשת? כן, תודה שהתקשרת. בכיף, באהבה, נסיכה. אני אוהבת אותך, תודה. בכיף, תודה לך. תודה על המכתב ועל ההשקעה ועל הכל. בכיף, תודה לך. בכיף. ביי אהובה. ביי ביי. טוב, הבחורה הבאה שיש לנו פה היא גפן. גפן גם הייתה באותו מפגש בפתח תקווה, אני ממש זוכרת אותה כי היא הגיעה עם כובע ממש מגניב. יש בנות שאני ממש זוכרת אותן בשמות שלהן. אז כן. שלום! היי! מה קורה? רציתי להתקשר לאחל לך שנה טובה בלימודים. שיהיה לך מלא בהצלחה. תודה מתוקה. מה שלומך? מה קורה? הכל טוב. כן? יש לך משהו להגיד לסרטון? שאני חולה עלייך. דברים כמוך. תודה רבה רבה נסיכה. תודה לך. לכרמל יש ערוץ שקוראים לו כרמל לייפסטייל. הלו? שלום. היי. כרמל? כן. מה קורה? את מזהה מי זה? לא. אני אתן לך רמז, את היית במפגש שלי לפני כמה זמן והבאת לי מכתב עם מספר טלפון. לירון, אומייגאד, אומייגאד. נסיכה. אומייגאד, לירון. כן, מה קורה? בסדר, אומייגאד. אומייגאד באמת, גם אותי זה ממש מרגש. אני בדיוק היום חשבתי עליך, כי מדעתי חולצה שיש לך. איזה חולצה? בין שניהם, שהיא ממש נורמה למשהו שיש לך. וקנית אותה בסוף? לא, חברות שלי אמרו לי שזה לא יפה. לדעתי זה יפה. זה אומר שהן חברות אמיתיות אבל, כי חברות בדרך כלל רק אומרות הכל יפה, הכל יפה. נכון. אומייגאד. אומייגאד. אז זהו, אני עושה ספיישל כזה של מתקשרת אליכם, זה בסרטון, זה מצולם, והתקשרתי להגיד לכולם שיהיה להם בכיף לחזור ללימודים, שתהיה שנת לימודים טובה, בכיף. אני ממש אוהבת אותך ואת הסרטונים שלך. תודה רבה נסיכה, אני ממש אוהבת אותך גם, ומלא מלא תודה על כל התמיכה ועל כל האהבה ועל הכל. בכיף, וואי, תודה רבה לירון. בכיף, באהבה. אוקיי, נעבור הלאה. אני כאילו לא מצליחה להוריד את החיוך המפגר מהפנית שלי. אוי, בממתינה. הלו? נועה? כן. לא התכוונתי להפריע לך בממתינה, אני מפריעה? לא, לא. את יודעת מי זה? לירון. איך ידעת שזאת אני? כי חברה שלי התקשרה שהתקשרת אליה. מי זאת חברה שלך? כרמל. כרמל, דיברתי איתה הרגע. אימאלה. בגלל זה המכתבים שלכם גם היו אחד ליד השני. אני ממש ממש אוהבת אותך. נסיכה, אין דברים כמוך. תודה, ממש תודה. התקשרתי להגיד לך שתהיה לך שנת לימודים מהממת ומוצלחת ושיהיה לך מלא מלא כיף. תודה. בכיף. אני אוהבת אותך ממש. תודה אהובה, שיהיה לך מלא מלא בהצלחה ובכיף. תודה. לירוניה? מי זאת, אחותך? כן. איך קוראים לה? יעל. היי יעל! יש לי פה מכתב משלוש בנות. אנחנו נתקשר לפנינה שהיא הראשונה. הלו. שלום, פנינה? כן. את מזהה מי זאת? לא. אני אתן לך רמז? אוקיי. את היית לפני כמה זמן במפגש שלי והשארת לי פתק עם עוד שתי חברות עם מספרי טלפון. אומייגאד, לירון. כן. אומייגאד,
מה קורה? יואו, הכל בסדר. מה, את מתרגשת? יואו, אני מתרגשת. חמודה. יואו, אני כאילו בסרטון? כן, את בסרטון. את רוצה להגיד משהו? יואו, איזה כיף. התקשרתי, אני עושה כזה ספיישל חזרה לבית ספר, אז אני רוצה להגיד לכולם שתהיה להם שנה מוצלחת ומהממת. תודה, אז אני גם מאחלת לכולם, ונראה לי את מדהימה, נראה. תודה רבה רבה, מתוקה. תוכל רצה. אביד? כן? אני מפריעה לך. מי זה? את לא יכולה לנחש מי זאת? מה? אני אתן לך רמז, את היית במפגש שלי לפני כמה זמן עם פנינה ועם טליה. מה, לירון? חשבתי שאני מתרגנת. חשבתי שאת מישהי שאני שונאת, כאילו. לא. לא, אני לא מאמינה. את הפקת אותי. את נתת לי פתק ביחד עם פנינה ועם טליה. נתתם לי מספרי טלפון. אז אני שומרת את כל מה שמביאים לי. יואו, זה מדהימה, תקשיבי. נסיכה. אז אני עושה סרטון כזה של ספיישל חזרה לבית ספר, אז זה בעצם מצולם, ואני מתקשרת להגיד לכולם שיהיה להם מלא מלא בהצלחה בשנת לימודים הבאה. בהצלחה, בהצלחה, כמו סיימתי תיכון, זהו. זהו, סיימת? אז, אז זהו, את הולכת להתגייס עכשיו? האמת שלא, אני הולכת לעשות לימודים מקדמיים. אה, מהמם, איפה? אני יודעת בדיוק בחרתי, כנראה באיזושהי מכללה פה ראש קרוב. מהמם, שיהיה מלא בהצלחה. נו, אז זה עדיין חזרה ללימודים. כן. אז עדיין שיהיה מלא מלא בהצלחה. תודה רבה, איזה כיף לשמוע אותך. בכיף, איזה כיף שבאת בכלל למפגש שלי, שאת צופה בסרטונים שלי. ברור, אני חולה עלייך ועל אמירים ועל כל, אני חולה עליכם. תודה, אהובה, מלא מלא נשיקות. ביי מתק. טליה, את לא עונה לי. הבחורה הבאה היא יעל. יעל באה לפגוש אותי בעבוד. אוי לא, ממש המספר לא נכון. יעל באה לפגוש אותי כשעבדתי בסנטר בתל אביב, כשהייתי בשנה ב' של הלימודים. כאילו, יעל היא מהצופות הממש ממש ממש בוותיקות שלי, היו לי 5,000 רשומים והיא באה לפגוש אותי בעבודה. נראה לי שלא רשמתי את המספר נכון. הלו. הלו. אומייגאד. מה קורה, יעל? בסדר. מה, את מתרגשת? כן. נסיכה, תגידי, לאיזה כיתה את עולה? ט'. ט'? יואו, שיהיה מלא מלא בהצלחה. מלא בהצלחה. תיכון זה התקופה הכי כיפית, שתדעי לך. הכי כיפי, מכל הבית ספר. כן, אני בלחץ מכל הדברים, וזה חדש. שטויות, הכל יהיה בסדר. יום, אני מרגיש ותשמע אותך, כי... נסיכה. אז רגע, את יודעת שזה מצולם לסרטון? כן. ואת לא רוצה להיות בסרטון? לא אכפת לי. לא אכפת לך, אוקיי, בסדר. אז את רוצה להגיד משהו לאנשים בבית, לסרטון? כל מי שלא רשום, נסיכה, אין עלייך. רציתי להגיד לך מלא מלא תודה על הכל, על כל התמיכה, על כל השנים האלה שאת עוקבת אחריי עוד מאז שבאת לראות אותי בסנטר בתל אביב. באמת. את מדהימה. בתחילת כיתה ז'. כן, זה היה שאני הייתי מלא. קטנה, שהיוטיוב שלי היה על איזה 5,000 רשומים, כאילו, ואת מדהימה. את מדהימה, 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 וממש תודה לך, באמת, בלעדייך אני כלום. שיהיה לך מלא מלא בהצלחה, אהובה. זאת נראה לי הולכת להיות השיחה האחרונה שלי, כי כבר מתחיל להיות ממש מאוחר, כאילו כבר אחרי 21:00, ולאנשים יש בית ספר מחר. הבחורה הבאה קוראים לוטם, שזה אחד השמות היפים. מה קורה, מתוקה? את לא מבינה כמה אני אוהבת את האחורי כאלה, אני מועדת. נסיכה, לא, אל תירדי. לא, די, הכל בסדר, אנחנו חברים וזה. נסיכה, גם אני ממש, אני ממש מנסה לארגן עוד מפגשים. אוקיי, איך קוראים להם? שלום. שלום. איך קוראים?
מאחלים לכם? אומייגד, היי לימון. אני כפה עם כמה חברים. כמו זאת רואה, אני אוהב יאללה פודקאסט. מהמם. איך קוראים להם? שאני אגיד להם גם היי. קוראים להם איה. ואיך דפת, אז נעשה לך, קוראים להם סלע. ואתה יודע איך קוראים להם? ולך קוראים לו אתם? נכון. ברור. אז היי איה וצלה, ואיזה כיף. היי שלום. אז בעצם התקשרתי כדי, אני עושה מין ספשייל כזה שאתם חוזרים לבית ספר, אז התקשרתי להגיד לכולם שיהיה להם שנת לימודים מוצלחת ושיהיה להם ממש כיף בשנה הבאה. תודה רבה. שיחות, אני הכי אוהבת אתכם. תודה רבה. אני אוהבת אתכם, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ותודה על הכל, תודה שאתם צופות בי, תודה על הכל. תודה על הכל. נשיקות. גם אני. אל תשכחו ללחוץ על הפרצוף שלי ולהירשם לערוץ שלי כדי לראות את שאר הסרטונים שהולכים לעלות לערוץ הזה. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון כזה של מתקשרת אליכם, כי יש לי עוד מיליוני פתקים ממכם עם מספרי טלפון, אם אתם רוצים לראות עוד סרטון כזה, אז אל תשכחו לרשום לי את זה בתגובות למטה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.